פשוט תבוא את הקודם. אז ביחד, נו. תעבדו ביחד. יאללה, אופיר, אתה אכלת? אז יאללה, ביחד. יאללה, ביחד תאלתרו משהו. אז אבא, לא סבא, אבא. אבא. אמרתי אבא. אני לא יכול לקרוא לו סבא. לא, אני אתחיל, סבבה, עד שנכנסתי. באמת, לקחת לו את הזבול. בוא נעשה את זה רף, ככה. אנחנו נרקוד רעידת יאללה, שלומי. אז אבא, תודה רבה על הכל. באמת הקנית לנו ערכים. ובאמת, אני תמיד היית פה, תמיד היית לצידי שהייתי צריך אותך. תמיד ידעת לכוון, לתת את העצות הנכונות. זה לא דבר מובן מאליו, שלכל אחד יש אבא שיכול לכוון אותו בחיים ולהיות שם ותמיד לעזור. ואתה בן אדם טוב ורגיש ודואג לכולם ולמשפחה. וזהו, ואני אוהב אותך מאוד. באמת, נתת לנו המון, הרבה אהבה, הרבה שפע, הרבה חום, בית חם. וזהו, ואני חושב שבאמת כולנו פה, מי שאנחנו בזכותך. כאילו בזכות הערכים שהקנית לנו, בזכות החינוך הנכון, שידעת גם לא לפנק אותנו יותר מדי. וזהו, ובאמת תודה על הכל. היית כותב היה יותר קטן. מה? אני חוזר על דברים, אבל... קודם כל מה שאני אגיד לא אצליח להכיל את התחושות הרבות והערכה שיש לי כלפיך, אבא. הייתי ילד שובב, ובזכותך היום בזכות החינוך ובזכות אמא, היום אני הרבה יותר מתון ובוגר והכל. וכמו ששלומי אומר וכולם אומרים, תמיד נותן את הדוגמה שלך כאבא מושלם מכל הבחינות, מבחינתי המושלם. וזכינו לאבא ולהורים כמוכם.